סיימתי. חייבים לציין שהיה עבודה קשה מאוד, ופשוט המדרגות היו ממש זוועתיות. אפשר להגיד שעשיתי את המקסימום והגעתי לשיפור מהמם. הברק שאתה רואה זה הסילר, למעשה זה הווקס. זה אם נוגעים, זה ממש נעים וחלק. השתדלתי את המקסימום, אתה רואה, בזוויות למטה שרצית לנקות. אז באמת עשיתי את כולם, באמת, בידיים שלי, גם ניטשתי ונכנסתי כמה שאני יכולתי. זה באמת נראה יפה. מה היה לפני כן ומה נהיה עכשיו, אין מילים. אפילו השכנים שעלו אמרו, וואו, איזה יופי. זה גם הוא, באמת חדש. הפלט החיבור בין הגרן הראשון לגרן השני, כמובן גם נעשה, שפה אם אתה זוכר, לא היה אפשר לראות בכלל את חלל הרצפה, היו עם חלל שחור. אז כל העול הזה שמחבר בין שני היחידות של גרמים נעשה, כמובן. כנ"ל הגרם השני, העולה כלפי הקומה הראשונה נעשתה. תראה איזה יופי, ממש ממש מהמם. שוב, התמקדתי כמה שיכולתי בין מדרגה למדרגה, היה ממש שחור, אז גם ניקיתי באופן ידני ופיזי. זהו, זה הגרם השני, האחרון, נעשה. זה נראה באמת, באמת כמו חדש, מהמם. בוא נרד עכשיו, ראינו, נרד כלפי מטה, ירידה, אז באמת נראה טוב. יפה, סוף סוף רואים אור, אור באמת מקסים, מהמם, כמו חדש. טוב, חדש זה לא יהיה, אבל באמת נקי, נקי, הגני. לא מה שהיה לפני כן שחור וזוותי. סוף סוף רואים את המדרגות, סוף סוף רואים את המדרגות. באמת מהמם. אז זה היה אחרי העבודה. אני מקווה שאתם התרשמתם לפני. ותראו את ההבדל בין לפני ואחרי. אחלה, תודה רבה, ונשתמע. ביי, תודה.